שלום רבותיי, בוקר טוב. בוקר טוב, אדוני, בוקר טוב. סלח, תגיד, ששמעת את ההחלטה של היועץ המשפטי לממשלה לא להתערב, מה זה אומר מבחינתך, טוב או רע? אני בשבילי, קודם כל בוקר טוב לכם, תודה רבה על על השידור הזה, ואני חושב, החלטה הייתה לא הפתעה בשבילי, אנחנו כבר 50 שנה בבית המשפט, ואני אישית, אני לא מאמין לבית המשפט של הכיבוש. הייתה, אז לא הייתה לי הפתעה. משהו קורה עכשיו, הכיבוש הישראלי מעל העץ, והוא לא יודע איך לקחת את זה, באיזה כיוון. בגלל זה הוא האדון של השר המשפטים, הוא לא לקח את זה אחריות שלא יגידו, זה עניין פוליטיקה, זה עניין בית המשפט. ואנחנו לא מאמינים לבית המשפט של הכיבוש. אז הוא זרק את זה מהאחריות שלו, ולא רוצה לקחת, היא חלק מההחלטה. אז רגע, אז מה זה אומר בגדול? תן לי רגע להבין, מה המשמעות עכשיו שאתם נערכים לפינוי מבחינתכם? אני חושב עכשיו יש לחץ עולמי. עכשיו העניין שלנו לא עניין כבר, עניין מקומי, זה עניין כן. עכשיו עולמי. עכשיו בגלל זה כל העולמי שלא היה יודע על משהו, על העניין של השכונת שג'רה, היום העניין שלו או על העניין שלו מדברים על הבית, שני בתים כאן ושני בתים כאן. זה עניין על 70 בית בשכונת שג'רה. כמעט 2,200 איש הם רוצים כן. לזרוק אותם. רק עכשיו לוקחים, מחלקים אותנו לכל 3-4 בתים, מחלקים אותנו לכמה שופטים. בגלל זה משהו היה בעבר, אחר כל מה שקרה לפני חודשיים במסגד אל-אקצא, בבאב אל-עמוד, אחר כך שכונת שג'ראח, אז כל העולם עכשיו התערב אחר מה שקרה. עכשיו אני חושב, מה שקורה עכשיו, זה עניין כבר עניין פוליטיקה, לא עניין בית משפט. אם זה היה, יש חכמים במדינת ישראל של הכיבוש, הם היו נותנים לנו החלטות מזמן, לא לפני עכשיו, לפני חודשיים, שאנחנו נשאר בבתים שלנו. אנחנו בעניין זה כבר 65 שנה, אנחנו בליטים מ-48. אם הם טוענים זה הבתים שלהם או האדמה זה שלהם, שיחזרו לנו הבתים שלנו ב-48, שאנחנו במקור מ-48. אוקיי, מוחמד, בוא נדבר איתך. כמה אנשים אתם חיים בבית הזה שלכם, שבו אתה חי? בבית שלי 32 נפשות. 10 מתחת ל-18 ילדים. 32 נפשות בבית אחד. וואו, ו10 ילדים. בבית אחד זה... לא, זה לא, זה לא בית אחד, זה חמישה בתים, חמישה אחים, חמישה משפחות, הכוונה. כן. כי משפחת סבג היא כוללת ארבע אחים פלוס אני. רגע, ולמה אתם מועמדים לפינוי? מה הבעיה עם, עם הבתים האלה? תראה, זה עניין ארוך, זה לא עניין שאני יכול לספר לך את זה בקצרה. אנחנו בבתי המשפט, לא רק המשפחה שלנו, של משפחת דיאב, אנחנו כבר מ-72 עד עכשיו בבתי המשפט. תראה, המשפט של השכונה זה הכי ארוכה בכל הדיונים בבתי המשפט בישראל. כן. מ-72 עד עכשיו. זה, איך אומרים באנגלית, the longest case in Israel court. כן. אתה לא סומך גם על בית כן. המשפט? אתה לא סומך על שופטי בית המשפט העליון? אתה לא חושב שהם ישרים? לא. לא. לא, אני לא סומך כי חלק מהם אני... אני הייתי פעם בבית משפט העליון והייתי, ראיתי שני שופטים, הם מתנחלים. כן. אז מה אתה חושב שהם יתנו לי החלטה לטובתי? אני לא חושב. וזה קורה גם כן במחוזי, קורה גם כן בשלום. אוקיי, רבותיי, נמשיך לעקוב אחרי הסיפור הזה. אתם, מתי אתם מעריכים שיבואו לפנות אתכם או אם בכלל זה יקרה? קודם כל יש בית משפט בעליון, נראה מה התגובה, מה ההחלטה שלהם, ואנחנו מחכים עד עכשיו. אתה יודע, לפי אתם יודעים שהפינוי כבר מוקפא עד הדיון בעליון, אנחנו מחכים לעליון.
אוקיי, רבותיי. תודה רבה. אנחנו מחכים גם לעליון, ואנחנו נמשיך לעקוב ולהיות איתכם בקשר. תודה רבה.